היום אנחנו נכין מתכון לאושפלו, אחד הטובים שתראו, מתכון שאני הכי אוהבת, אני כעיקרון עושה אותו בדרך כלל, זה מתכון שהולך איתי, הבאת סבתא שלי הייתה מכינה אותו כל הזמן, והיא העבירה לי את המתכון, ומאז אני לא מפסיקה להכין את זה. אני ממש אוהבת את המתכון הזה. זה מתכון שהוא אחד הטובים, באמת מתכון, אין דברים כאלה. אני לא עכשיו לדייק בחיתוך, אני לא, בדרך כלל אני אוהבת לדייק בחיתוך וזה, אני לא אדייק בחיתוך כי זה ארוחת צהריים לילדים, אין לי הרבה זמן, אבל רציתי סוף סוף להראות איך אני מכינה את המתכון הזה. זה מתכון שאני הכי להכין, מתכון שהולך איתי, ובאמת מתכון ממש שווה. אני חתכתי כבר בצל, עכשיו חותכת גזר, ובצל, חיתוך פה יצא לי לא משהו, בדרך כלל אני חותכת טוב, אבל הפעם זה בגלל שמזמן אני רוצה למהר להכין לילדים לאכול, שיהיה להם מה לאכול ושנסיפו. עכשיו אני מוסיפה את אם לא נשכח תמיד להיות זהו, עם ישראל חי בעליות כעיקרון ששמים בשר, אני עושה את זה הפעם בכזה ארוך חלילה לילדים, אבל בדרך כלל אני עושה את זה עם בשר, הכי הולך איתי בשר אהבה, שמים את העוף ולא נוגעים יותר, לא מערבבים שום דבר. מיד שמים את העוף, לא מערבבים בכלל. אבל עכשיו בגלל שאני עושה את זה עם החזהו, ניתן לו קצת תרגור, זה נראה קצת נוריד את העמים, לא יודעת למה. עם ישראל חי, אור ארצי נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. מוסיפה כמון, ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כמון, זה שחור. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל וואו, נשפך מלח ועלים. תמיד להיות מאוחדים. אני נותנת, אני מערבבת טוב כדי בעליות בינידות גם בשעות הכי קשות, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול כי אין לנו עוד מדינה. אני אוהבת לתת תרגום. עכשיו שאני רואה שזה שקוף, ושאני מערבבת את זה ואני רואה שהבשר קצת לתת לזה קצת שהגזר קצת מתרכך, בדרך כלל יוצא לי יותר טוב, ואני פשוט עושה מכון לילדים.
מוסיפה את התבלינים, מוסיף פה טיפה שמן, למרות זה לי יותר טוב, כי טיגנתי עם שמן זית. אני אוהבת בכל דבר להוסיף קצת שמן, זה שלי. האהבה שמן בנפרד, מתבשל, האוכל מתבשל בסיר. נעשה את האורז של האושפלו. האורז של האושפלו בדרך כלל הוא עדיף אורז עגול. אורז עגול הוא הכי טוב לאושפלו. אני עכשיו משתמשת באורז רגיל, כי לא מצאת, כי לא היה לי. פשוט זמן הייתי חולה, זמן ללכת לקנות אורז סגול. אני אוהבת להשתמש בדרך כלל עם אורז סגול, הפעם השתמשתי עם האורז הזה. לא קרה כלום, זה בסדר, להשתמש בזה, זה יוצא טעים. פשוט אורז סגול יותר משפר את הטעם וזה יותר טעים. אנחנו לוקחים את האורז אחרי שאני שוטפת את האורז, לקחתי את האורז ושטפתי אותו, סיננתי אותו, גרמתי לאורז, אני רוצה שהאורז ייראה שקוף, ככה הוא אמור להיראות בשקיפות. אנחנו נוסיף עכשיו את התבלינים, שזה כמון, פלפל שחור ומלח. נערבב טוב. הנה אני רואה שיש לי עדיין נוזלים, זה לא אמור להיות, ממש האורז צריך להיות בשקיפות, לא יותר מזה, לא אורז של חולים, שלא יצא לכם בטעות. אני נותנת, זה אמור לראות ככה בהתחלה. אני נותנת בשביל להתבשל 20 דקות. תבינו, אני לא עכשיו עושה סרטונים, זה אני פשוט, הכי פשוט ממני אליכם, הכי פשוט. בהמשך אני יותר אשתדרג לדעת איך להשתמש פחות יודעת להשתמש בכל הדבר הזה. וזהו, נותנת לזה להתבשל 20 דקות. אחרי 20 דקות הבישול זה, שמה על אש נמוך, מכסה ונותנת לזה להתבשל בהצלחה. אני מוסיפה מים. יצא טעים, אימא'לה, זה אבא'לה.